טוב, אז מה קורה חברים? כאן דולב כהן ואח שלי הקטן. היום אנחנו נלמד לעשות תחרות מי מוציא בריינרוט יותר טוב מהסיקרט לקי בלוק הזה. אז אנחנו מתחילים. טוב, אני עומד לפתוח עכשיו את הלקי בלוק הראשון אין לך סיכוי. נראה לי שאתה יקמד לציתי את הדבר הכי טוב במשחק? פוטוספוט זה בסדר, יאללה איי, דרגון פיטומוי הזה. מה יהיה? יאללה, אנחנו חייבים. יאללה, נו. פתקית או עולה איתי. אולי זה יכול באמת לצאת, מה הסיכויים שתצליח לנחש בול? טוב, יש לי סיכוי לנצח, חברים, אני פותח אחרון, פוטוספוט. טוב, יש לי ספגטי טואלטי בינתיים, עכשיו אח שלי הקטן ליאב יפתח. עכשיו זה לי הכי טוב. טוב, אם אתה אומר, אז בוא נראה. וואי, נראה לי שאין לך מזל, ליאב. נכון, אין לי מזל. טוב, יאללה, בוא נראה מה יצא לך. פוטוספוט. טוב, מה לעשות? טוב, חברים, אם אתם רוצים לזכות בדברים האלה, תירשמו לערוץ ותנו בלייק. נו, תרשמו לערוץ ותנו על הבייק.